מורי, היי, אהובה שלי. אני לא מפסיקה לחשוב עלייך, ואת לא עונה לי, וזה מדאיג אותי. אולי כי אני חרדתית, את תגידי. אבל לא יודעת, בשיחה האחרונה שלנו את יותר מדי התלהבת מהאיש שדחפה את הראש לתנור, אה, גרזינה וולף. אה, לא, אה, סילביה פלץ, סליחה. ו... היית נורא עצובה נראית לי, ורזה, ואיך שהתלהבת ממנה, ונקרע לי הלב מזה, ואני יודעת כמה בודד יכול להיות שם בירושלים, וכל האמונות המדכאות שלך על החיים, שהם קשים, ועל זה שכל הגברים בוגדים, וזה לא חייב להיות ככה, מורי. אני רוצה שתבואי לתל אביב ותראי שיש פה שמש, ואת יכולה לעשות כאן את הסרטים שלך. גם אם התחתנת, אז מה קרה? אז אפשר להתחרט, ואפשר אפשר לעשות דברים אחרת, ובמשפחה שלי אם אתה לא מתחתן לפחות שלוש פעמים, אז אתה מאוד מאוד, מאוד מוזר. ו... מורית, אני רוצה רק להגיד לך שאני אוהבת אותך, ואני דואגת לך, וכל הזמן שואלים אותי עלייך, ולא מבינים איפה את, ואני לא מבינה איפה את. מורית, תחזרי אליי. ביי, אהובה.